מה שאני הולך להסביר היום, זה ייתן, זה יעזור הרבה לשני הסוגים בעצם, אלה שאוהבים לכתוב קוד במטלאב ואלה שלא אוהבים. אלה שאוהבים קוד, בעצם אני אראה לכם איך אפשר בצורה מהירה לקבל את הקוד לתכנון פילטר, כדי שלא תצטרכו להתחיל מסקרץ' ולהתעסק עם כל מיני בעיות של באגינג של סינטקס, ואז בעצם לעשות קסטומיזציה לקוד שלכם. למי שלא אוהב לכתוב קוד ומעדיף אולי ממשק גרפי, אז גם מעולה, כי אני הולך להראות לכם איך לעשות תכן של פילטרים מהפשוטים מאוד עד המורכבים מאוד, במטלאב, ללא כתיבת שורה אחת של קוד, אוקיי? בסופו של התהליך בעצם יש לכם פילטר מוכן למימוש, לסינון של כל סיגנל שאתם רוצים בסביבת מטלאב. אוקיי. אז אני אדבר פה על תכן של פילטרים, בעצם לפי מפרט, אוקיי? יש לכם איזה שהם מפרט דרישות של סינון מסוימות. נדבר על זה. ויזואליזציה של הפילטר שתכננתם, התאמה למימוש, ייצור החוצה ממטלאב וייבוא אל הסביבה של מטלאב של פילטרים קיימים, אולי פילטרים שמישהו נתן לכם, שיתף איתכם. ובסופו של דבר גם יצירת קוד, יצירת קוד בצורה אוטומטית, כמובן למטלאב, אבל גם לסביבה, לחומרה או רכיב אמבדד חיצוני. השיטה שבה אנחנו בעצם יכולים לתכנן פילטר בסביבת מטלאב ללא כתיבת קוד, זה באמצעות האפליקציות. השורה של האפליקציות נמצאת כאן למעלה, אוקיי? אתם רואים כאן בחלון שאני משתף. ושתי האפליקציות שאני אדבר עליהן היום, זה הפילטר דיזיינר והפילטר בילדר, שייכים לכלים של עיבוד אותות, של הסיגנל פרוססינג וה-DSP במטלאב. אז האפליקציה הראשונה היא הפילטר דיזיינר, אוקיי? היא גם אפליקציה הוותיקה יותר. אוקיי, זאת האפליקציה הזאת. אז כמו שאתם רואים, זה נפתח ככה, ויש לנו אפשרות כאן לבחור איך אנחנו הולכים להתחיל בעצם להכניס את המפרט של הפילטר שלנו לתוך האפליקציה ולייצר אותו בצורה אוטומטית, אוקיי? אז כדי שכל מה שאנחנו מדברים פה היום יהיה פרקטי, אז אני הכנתי לי איזשהו סיגנל שאני לצורך העניין רוצה לסנן אותו. אני הולך לעשות בעצם סינון על סיגנל של, זה בעצם איזשהו אקורדים כאלה של גיטרה, אוקיי? פריטה של גיטרה, כדי שזה יהיה פשוט מוחשי ונוכל לשמוע את זה באודיו. אז הבאתי כבר את הסיגנל, בעצם את אתם רואים פה אולי את הגיטר .wav, הבאתי אותו לתוך סביבת מטלאב, יש לי פה את הדאטה עצמו במטריצה, ואת תדר הדגימה FS, אוקיי? מאוד חשוב תדר הדגימה בעצם. אנחנו נראה עכשיו איך אנחנו מתכלים את הפילטר. אוקיי, אז אם אנחנו, קודם כל, אם אנחנו נסתכל על הדאטה הזאת בספקטרום, נצא לראות פה שערוך ספקטרלי של הסיגנל. רגע, סליחה. אוקיי, אז אני יכול לעשות את זה בצורה מהירה באמצעות לשונית הפלוטס. אני מחפש פה פלוט שייתן לי את השערוך הספקטרלי. פותח לי פה את הכל כאן. אוקיי, זה הסיגנל בעצם. אוקיי, אז אנחנו רואים פה שיש לנו פה עבור התדר הנדגם ב-22 קילו, זאת אומרת, חצי התדר הדגימה זה כאן, באחד. אנחנו רואים שיש לנו כאן רצף של תדרים מהבאסים מאוד נמוכים ועד הטרבלים הגבוהים יותר. ואנחנו נרצה לסנן בעצם את הסיגנל הזה. אוקיי, אז בוא נניח לצורך העניין, נוצר רק להשמיע אותו. ככה לפני, כן, אני גם רוצה לוודא פשוט שאתם גם שומעים את זה. יופי, כולם שמעו, מצוין, בסדר. אז זה הסיגנל שאנחנו רוצים לפלטר, אוקיי? אז בוא נניח שאנחנו רוצים, היינו רוצים לשמוע רק את הבאסים של של הקטע הזה, אוקיי? אז איך אני עושה את זה? אז בוא נחזור שוב כאן,
אל האפליקציה שלנו. אנחנו רוצים לתכנן מסנן לואו פאס, אוקיי, תוך כדי אני אעבור גם על כל מיני יכולות שיש לכלי, כן? אז יש לנו פה את הלואו פאס, יש לנו אפשרות כאן לעוד כמה תצורות של איזה פילטר נייקוויסט, אתם רואים, יש כאן אפשרות להי פאס, לבנד פאס, בנד סטופ, אלה באמת הצורות הקלאסיות, ויש פה גם את הצורות הקצת יותר מורכבות, אוקיי? למשל, מולטי בנד וכו'. אז בואו ניקח כאן לצורך העניין, מסנן לואו פאס פשוט, יש לי אפשרות כאן לבחור, האם אני רוצה לעשות פילטר IIR, יותר מהצורות הקלאסיות של בטרוורת, צ'בישב, אליפטי וכו', או פילטר FIR, אוקיי? בסדר, אז בואו ניקח לצורך העניין, נעשה איזשהו פילטר פשוט, ניקח פילטר לואו פאס מצורת IIR, פילטר אליפטי, בסדר? אני יכול לבחור כאן את האורדר של הפילטר, או לתת תחת הדרישות של הסינון שאני אתן תכף לאפליקציה, למצוא את המינימום אורדר של הפילטר שיקיים את התנאים האלה. Okay, אז בואו ננסה את זה. אז אנחנו עובדים פה בתדרים, אפשר לעבור כאן בתדרים או בתדר מנורמל, לי הכי נוח לעבוד בתדרים. תדר הדגימה של הקטע, אם אנחנו נחזור לשם הרגע, FS הוא 22-50 קילו, אוקיי? אז בואו נכוון את זה, שזה גם תדר הדגימה של הפילטר. ניקח את הבאסים לצורך העניין עד 1.5 קילו, אוקיי? ונניח שאנחנו רוצים לעצור, לעשות את הסטופ בנחל מ-2 קילו, אוקיי? כאן אני קובע בעצם את הניחות, כמובן בדרך כלל ב-DB, בפאסבן אני מספיק לי 1 DB לוס, ובסטופבן אני מסתפק בנגיד 60 DB לוס, אוקיי? אני לוחץ על Design Filter, ומיד אני מקבל כאן את תגובת התדר, את המגניטוד בעצם של הפילטר, אוקיי? מה שעוד אתם יכולים לראות כאן, זה תצורת התכנות של הפילטר, שבמטלאב אנחנו עובדים, הוא by default, הוא בוחר את הצורת מימוש של second order sections, זאת אומרת שהוא מחלק את פונקציית התמסורת למכפלה של כמה פולינומים, פולינום במונה, פולינום במכנה, בגלל שזה פילטר IIR, יש לנו גם כתבים, אוקיי? בעצם כאן האורדר הוא 6, ולכן second order sections, זאת אומרת שיש לנו 3 סקשנים של second order, אוקיי? אני יכול כאן באמצעות האייקונים למעלה לראות גם בנוסף את תגובת התדר, למשל את תגובת הפאזה של הפילטר, לראות את שניהם ביחד, לראות את הגרופ דיליי או מהירות החבורה, איך שקוראים לזה, לראות את האימפולס ריספונס בטיים דומיין, את התגובה למדרגה, אוקיי? אפשרות גם לראות כאן את צורת המפה של הכתבים והאפסים של הפילטר, כי אנחנו רואים פה באמת, הנה 6 כתבים ו6 אפסים, ולראות גם את המקדמים, אוקיי? בסדר. עכשיו אני יכול, כמו שאתם רואים פה, החלון הזה הוא קצת קטן, קצת קשה לראות פה אולי את כל הפרטים של הפילטר, אז אני יכול להסתכל כאן באמצעות window, סליחה, view, filter visualization tool, לפתוח את הפילטר הזה ב-FV tool, אוקיי? שזה בעצם אפליקציה שפותחת לי את הפילטר בתוך חלון נפרד, אוקיי? ואני יכול כאן כמובן לראות יותר לעומק, לסמן כאן כל מיני טקסטו, אם אני רוצה להעביר את להעתיק את האימג' הזה לתוך איזשהו דוח שאני כותב כחלק מהתכנון שלי, אני יכול לעשות את זה בצורה יותר פשוטה פה, יותר ויזואלי, גם כאן, כמו שאתם רואים, יש את האייקונים האלה, אני יכול לעבור פה בין התצורות השונות של הויזואליזציה של הפילטר. עוד משהו יפה זה שהדבר הזה הוא בעצם מחובר בצורה דינמית לפילטר, לאפליקציה עצמה, אוקיי? אז אם פה למשל אני רוצה לבחון, כאן מה היה קורה אם הייתי לוקח במקום פילטר אליפטי, פילטר צ'בישב, אוקיי? עבור אותם תנאים ומינימום אורדר, אני אעשה לו דיזיין פילטר. אוקיי, אז כמובן, כמו שציפיתי, אני אקבל פילטר מסדר גבוה יותר, כי היכולות סינון של הצ'בישב הם פחות חזקים, אוקיי, המעבר מהפס בין לסטופ בין, אבל גם אני אראה שפה זה יתעדכן, אוקיי, ב-FV tool. ועוד משהו יפה שאני יכול לעשות כאן, יש לי כאן אייקון שאני יכול להוסיף
בעצם את הגרפים של פילטרים ולהשוות אותם. זאת אומרת שאם כאן אני רוצה עכשיו לחזור לרגע אל האליפטי, אוקיי? אז פה הוא יחזור לי לדיזיין המקורי, וכאן בחלון אני אראה בעצם את שני הדיזיינים ביחד. ואז אני יכול להשוות ביניהם, להראות פה אולי למה בחרתי את הפילטר הזה, ועוד דברים. אוקיי. עכשיו, כמו שאני ייצרתי פה את הפילטר, יש לי אפשרות לייבא את הפילטר הזה מבחוץ, אוקיי? אני עובר פה על, שימו לב לאייקון פה, ואני יכול כאן בעצם להכניס כל מקדמי פילטר שקיבלתי אולי ממישהו אחר בכלל כווקטורים פשוט או כערכים בסביבת מטלאב. אם יש לי פילטרים אחרים שאני תכננתי קודם, אני יכול להעלות אותם לכאן ולהמשיך מפה לעשות את השינויים שאני רוצה, להמשיך לעבוד על אותם פילטרים ולייצא אותם מחדש, אוקיי? יש לי אפשרות כאן לעבוד למי שזה נוח לו, עם מפת הכתבים והאפסים. עכשיו, זה לא רק ויזואליזציה כמו שראינו כאן, אלא פה אני יכול ממש לשנות, זאת אומרת, אני יכול לקחת כאן כתבים, לשנות את המיקום שלהם, אוקיי? למשל, אני יכול להזיז את הכתבים האלה יותר פנימה ולראות איך הם משפיעים לי. כמובן שאני כאן קלקלתי את הפילטר, כן? אני יכול לייצר כאן עוד כתבים והאפסים, להוסיף פה כתבים והאפסים למפת הכתבים והאפסים שיש לי כאן. בסדר, בעצם לעשות את כל מה שאני רוצה, כדי לשנות את זה בצורה... אוקיי, נחזור לתכנון המקורי. אז בסדר, אז יש לי כאן עכשיו את הפילטר הזה. אני יכול לראות כאן בנוסף, אגב, בוויו, אני יכול לשים ספסיפיקיישן מסק, ואז הוא מראה לי את הדרישות שאני ביקשתי, כן? למשל, כאן ב-1500 רציתי שיהיה, עד כאן רציתי שיהיה סטופ-אנד, פה זה בעצם הטרנזישן, והחל משני קילו, אנחנו במינוס 60 dB, באמת, כמו שתכננו, אוקיי? אגב, זה גם יכולים לשקף את זה ל-FV2, לחלון אפליקציה שאנחנו ראינו מקודם. טוב, אז עכשיו, נניח ואני קיבלתי בעצם את הפילטר שאני רוצה לייצר, יש לי אפשרות עכשיו לייצא אותו, כרגע בוא נדבר על איך אני מייצא אותו, לתוך סביבת המטלאב. אני אסביר מה זה אובייקטים. אובייקטים, או כמו שזה נקרא, System Objects במטלאב, זה בעצם כמו קלאסים ב-C. מה הכוונה? אם אנחנו עכשיו רוצים לקחת איזשהו סיגנל פשוט, קצר, איזשהו סט של נתונים, להעלות אותו ל-Workspace ולסנן, להפעיל את זה כפונקציה, אז אין שום בעיה. אוקיי, בעצם, אבל מה קורה אם יש לנו עכשיו סיגנל שהוא מאוד גדול, אוקיי? סיגנל שיש לו, תופס הרבה זיכרון. הרי כשאנחנו ניתן אותו ל-workspace, זה בעצם תופס מקום בזיכרון. אז אם יש לנו עכשיו סיגנל גדול, שאנחנו רוצים לטעון אותו לזיכרון ועוד לעשות עליו עיבוד, אנחנו מסתכנים בזה שאנחנו, ייגמר לנו הזיכרון, כן? שבעצם המחשב יהיה איטי מדי בשביל לעשות את זה. עוד אופציה שיכולה להיות בהחלט בעיבוד אותות, זה האם יש לנו סיגנל של סטרימינג, אוקיי? עכשיו אנחנו עושים איזשהו סיגנל, נגיד אודיו, כמו שבחרתי, אבל איזשהו קטע קול, שמובא לנו על ידי מדיה חיצונית, או יש לנו אפילו משהו שמגיע עכשיו over the air בשידור, ואנחנו עושים איתו סטרימינג לתוך המטלאב. זאת אומרת שאנחנו יודעים איפה הסיגנל מתחיל, אבל אנחנו בכלל לא יודעים איפה הוא נגמר, אז גם אם היינו רוצים, לא היינו יכולים לעלות את כולו ל-workspace, אוקיי? וכמו שאתם יודעים, פונקציה במטלאב, בעצם אפשר להפעיל אותה רק על משתנה שנמצא בתוך ה-workspace, אוקיי? אז במצב כזה אני לא יכול לעבוד בתצורה הזאת, זה גם לא יהיה חכם לעבוד בתצורה הזאת עם הסיגנל גדול. אז שיטת העבודה במצב כזה היא באמצעות System Objects, שזה בעצם, System Objects עובדים בשיטה של batching או framing. אנחנו מגדירים עבור האובייקט הזה, בעצם האובייקט מבצע את הפעולה שאנחנו רוצים, אוקיי? שכאן בעצם כמובן פילטר, ובעצם לוקח איזשהו פריים שאנחנו הגדרנו את הגודל שלו, זאת אומרת מספר סאמפל מסוימים, מספר מסוים, סליחה, של סאמפלים מתוך הדאטה שלנו, מפעיל עליהם את הפילטר, אוקיי? בעצם זה יהיה כי אורך הפילטר, הוא ייקח, כן, יעשה את הקונבולוציה עם הפילטר, יוציא את התוצאה, ירשום אותה ב-workspace שלנו, בעצם ימחק עכשיו, כמו כאילו היינו מפעילים פונקציה הפנימית, ימחק עכשיו את כל הדאטה הזה, אבל הקטע היפה פה זה שהוא שומר, הוא שומר אינדקסינג. של מה הוא שומר אינדקסינג? קודם כל של איפה הוא, מה היה הבאץ' האחרון שהוא לקח מתוך הסיגנל וסינן אותו,
דבר נוסף, כמו שאתם יודעים, אם אנחנו מתכננים פילטר, אז הרי יש לנו תלות במבואות קודמים, בסמפולים קודמים שעברו דרך הפילטר, ואם אנחנו מתכננים מסנן IIR כמו פה, אז יש לנו גם תלות בפילטר ברגעי מוצא קודמים. את כל התנאי ההתחלה האלה עבור כל בטש ובטש, אנחנו צריכים לשמור איפשהו. אם לולא העבודה הזאת בתצורה של System Objects, היינו צריכים לשמור את כל הנתונים האלה באיזשהו מקום, וכל פעם לגשת ולמשוך משם את הנתונים עבור הבטש הבא. אז ב-System Objects זה עובר בצורה אוטומטית, זה נשמר בצורה אוטומטית, כמו שאני תכף יראה לכם, ובעצם מונע מאיתנו את כל התעסקות עם האינדקס הזה, זה בצורה יותר חכמה, פשוט ומהירה, פשוטה, בשביל העבודה של המטלאב, אוקיי? עכשיו, למה אמרתי את כל זה? כי יש לנו אפשרות לבחור כאן, כשאנחנו נעשה כאן ייצוא של הקוד מטלאב, כן, אמרתי, אני הולך להראות לכם איך הפילטר הזה בעצם ממש במטלאב ללא כתיבה, אז יש לנו אפשרות לעשות את זה בצורה של filter design function, אוקיי? בעצם, התוצר פה, אם אני אשמור כאן, נקרא לזה פילטר אחד. התוצר פה הוא בעצם פונקציה שנכתבה לי על ידי עבודה עם אובייקט הפילטרים F-Design, אוקיי, למי שמכיר, ובעצם יש לי פה עכשיו, הפונקציה הזאת מייצרת לי, פילטר בצורה של פונקציה רגילה, אוקיי? זאת אומרת, הפונקציה, כמו הפונקציות הסינון הקלאסיות שאתם מכירים ממטלאב. עוד תצורה שאני יכול לייצר לי פה את הקוד, זה בצורה של System Objects, אוקיי? מה שדיברתי לפני רגע, שבעצם עכשיו יש לי כאן פונקציה שמייצרת לי System Object, אוקיי? בעצם הפונקציה הזאת, אם אני מריץ אותה, היא מייצרת את הפילטר עצמו, אוקיי? האופציה השלישית, פילטר עצמו ב-System Object, כ-System Object, אוקיי? האופציה השלישית, שזה הכי בעצם אידיאלית עבור מישהו שרק רוצה לקחת את הפילטר ועכשיו להפעיל אותו על איזשהו סיגנל, כמו שאנחנו נעשה תכף, זה בעצם Data Filtering Function, אוקיי? בעצם הפונקציה הזאת, לא רק שהיא מייצרת את הפונקציה, אלא היא גם בעצם מפעילה את הפונקציה בתצורה של אובייקט, אלא היא מפעילה אותה, את הפונקציה על הסיגנל שאנחנו רוצים, אוקיי? בעצם אנחנו רואים עכשיו שיש לנו כאן את הפילטר בפונקציה הזאת בצורה של אובייקט, ואם עכשיו אני אקח ואני ארשום, רגע, אני צריך לשמור קודם את הפונקציה, נכון? אז לפונקציה קוראים do filter, אוקיי, אנחנו שמרנו אותה, ועכשיו אני אפעיל אותה בעצם את הפונקציה הזאת, נגיד נקרא לזה גיטר F עבור פילטר, אוקיי, שווה do filter, נכון, אני קורא לפונקציה, סליחה, do filter על data, אוקיי, אז עכשיו, זהו, הנה, אתם רואים, גיטר F, יש לי פה את התוצר, אוקיי? ואם אני אסתכל בספקטרום, אוקיי? אז אנחנו רואים שבאמת הפילטר סינן את הסיגנל, אוקיי? אנחנו רואים פה את התצורה של הפילטר באמת, ו... היות ומדובר בסיגנל אודיו, אני יכול פשוט להשמיע את זה ולשמוע את ההבדל, אוקיי? במקום דאטה עכשיו אנחנו נעשה גיטר F, נשמיע את זה לפי תדר FS, אוקיי? אז בעצם שמעתם עכשיו שאנחנו קיבלנו את הבאסים, כן? קיבלנו רק את החלק של הבאסים מתוך הסיגנל המקורי. אוקיי, אז בסדר. אז ראינו עכשיו בעצם איך אנחנו יכולים לייצר פילטר כזה לתוך סביבת מטלאב.
עכשיו בואו ניקח את זה צעד אחד קדימה, אוקיי? אז ראינו ויזואליזציה, ראינו איך אנחנו יכולים להשתמש בזה עכשיו בסביבת מטלאב. בואו ניקח את זה צעד קדימה ונתחיל לממש את הפילטר הזה לכיוון העולם האמיתי, אוקיי? אז יש לי אפשרות כאן לעבור בעצם לתצורה של מימוש של חומרה, אוקיי? באופן, בעולם המטלאבי המושלם, כל המקדמים של הפילטר, הם בפלוטינג, דאבל פרסיז'ן. בעולם האמיתי אנחנו כנראה לא נעבוד בדאבל פרסיז'ן, כי זה מאוד בזבזני מבחינת חומרה. אם אנחנו מדברים על, על איזשהו FPGA שאנחנו רוצים להטמיע את הפילטר הזה בתוכו, אז אנחנו יכולים לבחור כאן לעבור או לסינגל פרסיז'ן או לפיקסט פוינט. אוקיי? אז בפיקסט פוינט, בהנחה ויש לנו את, יש לנו את מרחב הנתונים שאנחנו רוצים ככניסה, אנחנו יודעים באיזה מעבד אנחנו רוצים לעבוד, אנחנו יכולים לבחור כאן את מילת את המילה של, אורך המילה שבאמצעותה נייצג את המקדמים, אפשר לעשות את זה עבור best precision, ואפשר לחלק את זה עוד יותר, זאת אומרת, השליטה פה הידנית היא כתלות במה שאנחנו רוצים, אוקיי? אז אם למשל, רק בצורך ההדגמה, אם אני רוצה כאן להישאר בתצורה כזאת של best precision, אז ברגע שאני אעשה כאן apply, אוקיי? אז אתם רואים, כאן יש לי שני גרפים עכשיו, ה-low pass הרגיל, המקווקו זה בעצם ה-low pass הרפרנס, זאת אומרת ה-low pass המושלם שתכננתי במטלאב, והקו הרציף הוא ה-quantized. כשאני אוריד עכשיו, למשל, את הרזולוציה ל-12 ביטים, אוקיי, אז כאן אני עדיין לא רואה ממש השפעה, אבל אם אני אקלקל את זה עוד, זאת אומרת, אני אומר, אוקיי, כמה אני יכול לחסוך פה מבחינת אורך המילה? טוב, עדיין אין לי פה קלקול. בוא נוריד את זה עוד קצת, רק בשביל להמחיש. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עכשיו לראות כאן כבר את ההבדל. למשל, פה אנחנו רואים כבר שהפילטר הקוונטייזד עבר לי בעצם את ההגבלה של ה-60 dB, ואני כבר לא אקבל ניחוד של 60 dB בכל התחומים. אוקיי? אז זה צורך המחשה בעצם של איך אנחנו יכולים לראות את הקלקול של הבחירה של המילות הייצוג של המקדמי הפילטר בפיקסט פוינט. אוקיי. עוד אפשרות שיש לנו כאן לעשות, זה לתכנן מולטי-רייט פילטרס, אוקיי? הכוונה לפילטרים שיש בפנים גם אינטרפולטור או דסימטור, נדבר על זה גם בהמשך בכלי הנוסף שאני מיד אציג, אז נעבור הלאה פה לצורך העניין, נדבר על זה תכף. ועכשיו נגיד, אנחנו רוצים ממש לייצא את הדבר הזה לסביבה החיצונית, אוקיי? אז יש לי פה אפשרות, אתם רואים, בטארגטס, אני יכול לייצר כאן C header, אוקיי? אם אני רוצה לייצא בעצם את הקוד מטלאב הזה לקוד C, כמובן שאני צריך את הכלים של המטלאב קודר בשביל זה. יש לי פה אפשרות לייצר את זה בתצורת מקדמים של זיילינקס, אוקיי? למי שעובד עם הרכיבים של חברת זיילינקס, או ל-HDL כללי כלשהו. כמובן צריך פה את הכלים של המרת קוד ל-HDL, אבל אני רוצה רק להראות לכם, אוקיי, אז יש כאן אפשרות לבחור, נפתח לי כאן ברגע שלחצתי על המרה ל-HDL, אני נפתח לי פה חלון, אני יכול לבחור HDL או, קרה לו, יש לי פה איזה בג, הוא משאיר לי את זה בחלון השני. טוב, אני אראה את זה תכף בכלי הבא, אני לא יודע למה הוא מראה את זה בחלון השני, אבל בעצם אפשרות לבחור כאן בין VHDL ל-Verilog, יש כאן אפשרות להגיד לו, תייצר לי גם את המטלאב קוד עבור זה, ולבחור כאן ממש ארכיטקטורה, ולהוסיף כאן עוד אלמנטים של חומרה. אוקיי? וכמובן ב-Generate הוא פשוט ייצר את הקוד HDL, מוכן בעצם להטמע. יש כאן אפשרות לייצר גם את הטסט בנץ', כולל קו-סימוליישן בכלים של מודל סים של מנטור, יש כאן אפשרות גם ל-incisive של קיידנס, סליחה, ועוד. אוקיי. אז ראינו בעצם איך אנחנו נקבל פה את ה... איך אנחנו יכולים לייצר כאן ממש, שימו לב, אני לא כתבתי שורת קוד אחד,
אחת מבחינת ייצור הפילטר, זאת אומרת, יש שעות לייצר פילטר ממש מסקרץ' לפי דרישות צינון, עד לממש לרמה של קוד חומרה או קוד C, מוכן לייצוא והטמעה. אוקיי. יש כלי נוסף לטכן פילטרים, שאני רוצה לדבר עליו ככה ממש בקצרה עכשיו, לפני שאני אענה על שאלות. והוא הפילטר בילדר. אוקיי? עכשיו, מה ההבדל? הפילטר בילדר בעצם יש לו כמה יכולות, כמה טופולוגיות יותר מתקדמות שלא היו קיימות בפילטר דיזיינר. הפילטר בילדר עובד רק עם אובייקטים, אוקיי? זה כלי ששייך בעצם לכלים של ה-DSP במטלה, ב-DSP Toolbox למי שמכיר, עובד בעצם עם אובייקטים, זאת אומרת שקל מאוד לעשות המרה ל-C ולחומרה מתוך הכלי הזה, אבל יש לו גם, חוץ מאוד טופולוגיות, יש לו עוד אופציה, ולכן רציתי לדבר על זה כאן, זה בעצם האפשרות לעבוד עם מולטי-רייט או מולטי-סטייג' פילטרס בצורה אופטימלית. למה הכוונה? הכלי הזה, אם אנחנו רוצים לעבוד בצורה של מולטי-סטייג', הוא יכול, יש לו אלגוריתם פנימי שיודע לחלק בצורה אופטימלית לכמה שלבים, כן, לכמה, הרי מולטי-סטייג' זה בעצם קסקדה של פילטרים, בעצם לחלק אותו בצורה אופטימלית לכמה שלבים אנחנו צריכים, בשביל לקבל את כמובן את המינימום קוסט בחומרה, אוקיי? הצורת עבודה בו היא קצת יותר מובנית, בעצם כשאנחנו נחץ על האפליקציה, נפתח לנו כאן חלון, שנותן לנו אפשרות לבחור את הטופולוגיה, אז יש כאן כמובן את הטופולוגיות הקלאסית, של לא פס, היי פס, בן פס, בן סטופ, יש כאן עוד כמה תצורות שהיו גם מקודם, ויש כאן גם תצורות של CIC קומפנסטור, ואודיו וייטינג, עוד כמה אופציות בעצם שלא היו קיימות קודם, אוקיי? אחרי שאנחנו בחרנו בעצם את הטופולוגיה, נפתח לנו החלון המרכזי, של הכלי. גם כאן, כמו מקודם, יכול לבחור אם אנחנו רוצים FIR או IIR. אתם יודעים איך הקורגע, יש פה איזה קטע מוזר שהוא מעביר את זה לחלון השני, אז רק שנייה אני אעבור בין החלונות. אוקיי, אז זה הטול, אז בעצם אני יכול לראות כאן, יש לי אפשרות לבחור בין FIR, אני אגדיל את זה קצת, בין FIR ל-IIR, אוקיי, order specify או minimum order, ואם אני בוחר כאן, למשל decimator, יש לי אפשרות לעבור פה עבור יש אפשרות בעצם לבחור כאן גם תצורה של מולטי-סטייג' ואז אני יכול בעצם לתת לו לבחור את כמו שאמרתי את הטופולוגיה של כמה פילטרים אני רוצה לבחור. גם כאן אני יכול לעבור מדאבל פרסיז'ן לפיקסט פוינט ולייצר קוד חיצוני. יש אפשרות, אגב, לא ציינתי, גם בפילטר דיזיינר וגם פה, לייצר מודל סימולינק של הפילטר, ולהראות את המימוש, במימוש החומרתי של second order sections בסימולינק, כך שאם אתם עובדים עם סימולינק, אתם יכולים גם פשוט, שוב, לייצר אותו דבר, את הפילטר לסביבת סימולינק ולעבוד איתו שם. זהו בגדול.